אז אנחנו נעשה חימום כללי לאימון, שוב, שאפשר לעשות בכל מגרש, בכל מקום. אוקיי? אתם מתחילים ביחד בריצה קלה. יאללה. ריצה קלה מאוד. יופי. חוזרים בהרמת עקבים לישבן. יופי. שוב, ריצה קלה. תמיד ההלוך הוא ריצה קלה. עכשיו זה יהיה הרמת ברכיים לפנים. תשתדלו להיות יותר קרובים אחד לשני. יופי. גבוה ולאט. מצוין. ריצה קלה. עכשיו אנחנו עושים ריצה צידית. ארבעה צעדים לצד אחד, ארבעה לצד שני. בדיוק. שלוש, ארבע. בדיוק. ריצה קלה. כל הזמן אנחנו בתנועה. אוקיי? עכשיו אנחנו עושים ריצה לאחור. ריצה לאחור, קלה. יפה, מעולה. ריצה קלה. עכשיו אנחנו נעשה דילוגים עם סיבובי ידיים לפנים. אוקיי? קליל, יפה. וריצה קלה. עכשיו אנחנו נעשה דילוגים עם הרמת ברך. אוקיי? עם הרמת ברך. יופי. וריצה קלה. ועכשיו אנחנו נעשה פעמיים מתגברת, הגברה של המהירות. מהר, ריצה קלה. עוד אחד מהר, והליכה. יופי. עכשיו אנחנו נעבור אחרי החימום למתיחות הדינמיות. כל מתיחה אנחנו עושים בערך 5 מטרים לפנים וחוזרים בהליכה. תרגיל הראשון. תופסים את הברך עם שתי הידיים, כל 3 צעדים מחליפים רגל. להיות זקופים, לשאוף להיות כמה שיותר גבוהים, להגיע למתיחה. מעולה. חוזרים בהליכה. בתרגיל הבא אנחנו תופסים בעצם את רגל ימין עם יד ימין ולוקחים הצידה, ומיד לאחר מכן רגל שמאל עם יד שמאל, הצידה. לשאוף להיפתח כמה שיותר, להרגיש את המתיחה. מבט קדימה תמיד. מעולה. חוזרים בהליכה. בתרגיל הבא אנחנו עובדים עם יד נגדית לרגל, יד שמאל עם רגל ימין הצידה, יד ימין עם רגל שמאל. אפשר קצת להגביר את 3 צעדים בין לבין. שלא נתקרר אחרי החימום. מעולה, חזרה בהליכה. מתיחה לארבע ראשי, כל 3 צעדים, פעם לימין ופעם לשמאל. מעולה. את התרגיל הבא אנחנו עושים עם הגב אליי, כל 3 צעדים, מתיחה לשריר הירך האחורי. פעם לימין ופעם לשמאל. הדגש הוא שהמתיחה מגיעה מהרגל ואין צורך להתכופף עם הגב. מי שלא מגיע לרצפה, שיעשה את התנועה באוויר. מעולה. חזרה בהליכה. הנפה מעגלית, אחד לימין, אחד לשמאל. מעולה, חזרה בהליכה. הנפה של רגל ישרה ליד נגדית, אין צורך להתכופף. מגיעים למקסימום גובה, בלי להתכופף עם הגב. כמה שפחות. מעולה. סיימנו את החלק הזה. עברנו לאימון מספר 5, אימון בסיסי למשוכות, שאפשר לעשות אותו בכל מקום. כמעט בלי ציוד, נשתמש באיזשהו מכשול או איזושהי משוכה בסיסית ביותר. התרגיל הראשון, עמידה עם שתי ידיים על הקיר, הרגליים רחוקות, עבודה על רגל נגררת מאחור לפנים דרך הצד והאגן. עוברים מעל המשוכה, אפשר לעשות את זה גם בלי משוכה. אנחנו נעשה 20 לרגל אחת ו-20 לרגל שנייה, ונעשה את זה פעמיים כל רגל. התרגיל הבא, אנחנו נצמיד את המשוכה או שנסמן קו על הקיר, נבצע 2-3 צעדים, וכאילו תקיפה של הקיר עם הישענות של הגוף לפנים. וחוזר חלילה, שוב נעשה את זה 20 פעמים כל רגל, ונעשה 2 סטים לכל רגל.
תרגיל הבא, נעמוד עם הצד למשוכה המכשול, מעבר צידי ברגל כפופה הלוך וחזור במקצב קבוע. הרמת ברך, מגע קצר עם הרצפה, נבצע 20 חזרות כאלה ונעשה שני סטים. תרגיל הבא, עם הפנים למשוכה, מעבר רצוף בהליכה קדימה ואחורה, בהלוך הרגל תוקפת ונגררת גבוהות, ובחזור רגל תוקפת ונגררת גבוהות. אם עכשיו אנחנו עושים עם רגל ימין, אחרי זה נעשה עם רגל שמאל, ונעשה שני סטים של 15 לכל רגל. מצוין. התרגיל הבא, אנחנו מרימים ברך מעל המשוכה, עומדים עם הברך גבוהה, ואז עושים מעבר משוכה ויציאה לריצה מהירה. מעבר מהיר ויציאה לריצה מהירה. גם את זה נבצע, שני סטים של 15 לכל רגל. עכשיו ימין למעלה, נשארים יציבים, מעבר משוכה וריצה. בתרגיל הבא נבצע הרמת ברכיים במקום, ואז נבצע מעבר משוכה ויציאה לשניים-שלושה צעדי ריצה. הרמת ברכיים במקום, יותר קרוב למשוכה, ובזמנך החופשי מעבר וריצה. עוד פעם אחת על הרגל השנייה. וגם את התרגיל הזה נבצע שני סטים של 15. יכולים לשים קונוס גבוה, יכולים לשים טיק, כל מכשול שיכריח אתכם לבצע את התנועה. מצוין. התרגיל האחרון לאימון משוכות, או התרגיל הספציפי של ריצת המשוכות, נסמן קו ובערך שלושה חפצים במרחק של 6 מטר, 6 עד 7 מטר ביניהם, ובעצם נרוץ ונעבור מעל החפצים במעבר של ריצת משוכות. ריצה, מעבר משוכות, 3 צעדים. יופי. אוקיי, עכשיו אנחנו נבצע מתיחות בעמידה. למקרה שאנחנו לא יכולים לבצע מתיחות בישיבה, כי החול, הדשא, רטוב, היה גשם, בוץ, אפשר למצוא איזשהו אובייקט או ספסל או גדר, פשוט מניחים עליה את הרגל, מנסים להגיע עם שתי הידיים לקצות האצבעות של הרגליים, מתיחה לשריר הירך האחורי, ההמסטרינג. אפשר להחליף, בפועל אנחנו נבצע כל מתיחה לפחות 15 עד 20 שניות, ומתיחות סטטיות, ללא תנועה. במתיחה הבאה אנחנו נעמוד עם הצד לאובייקט, נשים את הרגל על הצד, נתרחק עם הרגל השנייה, נכופף את הרגל השנייה ונמתח את שריר המפסע, שרירי המקרבים של הירך. גם פה כל מתיחה 15 עד 20 שניות, מחליפים רגל ומבצעים את אותו דבר על הרגל השנייה. מצוין. עכשיו אנחנו נניח יד אחת על המדרגה, יד שנייה על הקרסול, ונמתח את שריר הארבע ראשי. נוריד קצת את הראש, נרים את הברך, ונרגיש את המתיחה בשריר הארבע ראשי, שזה השריר הגדול והחזק ביותר בגוף. חליף רגליים. בהדגמה אנחנו מבצעים את זה לזמן קצר, בפועל נעשה בין 15 ל-20 שניות כל רגל. אוקיי, עכשיו נניח את שתי הידיים על הספסל, המדרגה, ונמתח את שריר התאומים. רגל אחת, תדחוף את עקב הרגל השנייה לכיוון הרצפה. מתיחה לשריר התאומים, שריר הניטור. נחליף רגליים. עדיף לבצע כל מתיחה פעמיים, ובכל מתיחה למתוח קצת יותר חזק. עכשיו נבצע מתיחות בישיבה. הן בעיקר מתאימות לסיום אימון, כשאנחנו עייפים והשרירים תפוסים. הן גם עוזרים לשפר את הגמישות וגם להכין את הגוף לאימון הבא. מבצעים פיסוק, מנסים להגיע עם יד נגדית לרגל, מנסים להגיע לקצות האצבעות ולהישאר. כל מתיחה צריכה להיות בין 15 ל-20 שניות. לשם ההדגמה אנחנו קצת נקצר. רגל שנייה אותו דבר, יד נגדית לרגל. מצוין, שחרר. עכשיו באותו פיסוק, שתי ידיים לאותה רגל וראש לברך. בדיוק, מצוין. מתיחות לשריר הירך האחורי, שריר ההמסטרינג, שריר המהירות. נחליף רגליים. מצוין. עכשיו שתי רגליים ישרות צמודות לפנים.
לוקחים אוויר, מוציאים אוויר ומנסים להגיע לקצות האצבעות ולהישאר. עדיין מתיחה לשריר הירך האחורי, שריר שמרכז בתוכו את כל העייפות בדרך כלל באימוני מהירות. שחרר, בדרך כלל כל מתיחה נבצע פעמיים. ושוב, בפעם השנייה ננסה למתוח קצת יותר חזק, כדי גם לשפר את הגמישות וגם לשחרר את השרירים הדפוסים. שחרר. ישיבת פרפר, כף רגל לכף רגל, מקרבים את הקרסוליים אל הגוף, ועם המרפקים דוחפים את הברכיים החוצה לכיוון הרצפה. מי שגמיש או גמישה מדי, פשוט ילחץ עם הברכיים פנימה ויתנגד עם המרפקים. שחרר, גם את המתיחה הזאת נבצע פעמיים. אוקיי, ועכשיו אנחנו נעבור למתיחה הבאה. נשב בישיבת משוכה, ונרד לאחור ונשען על המרפקים, כדי למתוח את השריר, שריר הארבע ראשי, בהדרגה. נתחיל משענות על המרפקים, עולים קדימה, מותחים לרגל הישרה, מי שיכול עם יד אחת, מי שיכול עם שתי ידיים עוד יותר טוב, זה נקרא ישיבת משוכה, כי זו הדרך שבה אנחנו רוצים לעבור משוכה. ויורדים לאחור לשיא המתיחה. חשוב מאוד שהברך תישאר על הרצפה, להיות משוחררים ככל האפשר. מי ששיא המתיחה שלו היא גם משענות על המרפקים, גם בסדר. נשחרר ונחליף רגליים. רגל שנייה, ישיבת משוכה, נשענים על המרפקים, יורדים לאחור. שוב, מתיחה לשריר הארבע ראשי. במתיחות האלה אנחנו מתרכזים בעיקר בפלג הגוף התחתון. יש גם מתיחות לפלג הגוף העליון. עולים קדימה, מותחים לרגל הישרה. כל מתיחה לפחות 15 עד 20 שניות. ויורדים לאחור לשיא המתיחה. משוחרר, ברך על הרצפה. מצוין, שחרר. והמתיחה האחרונה, שכיבת צמיחה, תהיו עם הפנים אלינו. שכיבת צמיחה להרים אגן. רגל אחת דוחף את עקב הרגל השנייה לכיוון הרצפה. מתיחה לשריר התאומים, להחליף רגליים. בפועל אנחנו נעשה 15-20 שניות כל רגל ונחליף פעמיים כל רגל. עוד פעם מחליפים. ופעם אחרונה מחליפים. מעולה, סיימנו.